אופטימיות שהשנה בית הדין של מעלה מתכנס, או שכבר התכנס וקיבל, מקבל החלטה טובה לטובת כל עם ישראל, לטובת כל האנושות, שבעזרת השם בית המקדש ייבנה במהרה בימינו כבר השנה, ותהיה גאולה שלמה בעין נראית זה בעזרת השם. באשר לנושא, ברור שצריכים להסתמך על המקורות, והנביא האחרון שלנו הוא הנביא מלאכי, הוא מסיים בנבואה, והנבואה היא טובה, משום שהיא נבואה טובה, מטבע הדברים היא צריכה להתקיים, נבואה טובה חייבת להתקיים, נבואה לא טובה, בידינו לשנותה. והוא אומר כך במלאכי ג', הנה אני שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, וישיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבות, בן אבו וקטי את הארץ חרם. אז אנחנו רואים שיש פה הבטחה ברורה, צד אחד יש גם שוט מונף, ועל כדי שלא נגיע למצב והיקטי את הארץ חרם, אז הקדוש ברוך הוא שולח את אליהו הנביא, מלאך הברית, משיב אותנו בתשובה, עושה שלום בינינו, בתוכנו, עושה שלום בין הפוסקים, כל סוגיות התיקו בגמרא, ועושה שלום בינינו לבין אבינו שבשמיים, שזה לא פחות חשוב כמובן, והכי חשוב. ואז, בעזרת השם, זוכים שאותו מלאך הברית גם יבשר על הגאולה, מבשר שלום, יבוא מבשר שלום, האדון להיכל, ונזכה לגאולה שלמה. אז יש לנו פה נבואה שהיא חייבת להתגשם, אז בעזרת השם נעשה. נזכה לומר תשובה, לעשות תשובה, ותהיה גאולה בחן וחסד וברחמים רבים. הרמב״ם אומר שהבטיחה תורה שבסוף ישראל לעשות תשובה. וכאן הבטיחה? הבטיחה בתורה, בספר דברים, כתוב, ושבתי את שבותכם, ושבת עד השם אלוקיך, וכן הלאה וכן הלאה. אז יש פה הבטחה ברורה, וגם באשר לסוגיה בגמרא, ולמחלוקת בין אליעזר רבי יהושע, האם נגלים בתשובה, לא נגלים, ואם לא עושים תשובה, אז גם שם נאמר שאם לא עושים תשובה, השם, קדוש ברוך הוא מעמיד עליהם מלך קשה, מלך שגזרותיו קשות כאמן, ומהגזרות שלו כולם חוזרים בתשובה. ראינו דוגמה חיה מהמן עצמו, המן המקורי, כאשר כולם עשו תשובה, והוא מאהבה, וקיבלנו את התורה שבעל פה מחדש, הוא מאהבה, אז ברוך השם, אז שתהיה תשובה ומאהבה, אז גם הגאולה תהיה בחן בחסד ברחמים רבים. בזוהר כתוב שבזכות של תואמים ולומדים, רק גורסים אפילו תואמים, מאילן החיים שהוא הזוהר, אז בזכות זה יתקון מגלותה ברחמי, יצאו מהגלות ברחמים. אז בעזרת השם, ברוך השם שבדור שלנו לא רק שתואמים ורק גורסים, יש לומדים ולומדים לעומק והרבה, וזה הפך להיות נחלת הכלל, ברוך השם. אז בעזרת השם, גם בזכות זה ברחמים. אור החיים הקדוש בשני מקומות, בפרשת משפטים, אומר דברים מדהימים, אפילו אינם צדיקים לחשוף יום פדות, יצאו אפילו קודם זמן הגלות, והרי הם יוצאים בזכות ייסורין אשר קיבלו, ואף שווים למדרגת בן. מדרגת בין, הכוונה שזה אחישנה, זה אחישנה שבמסגרת ביתה, כי אנחנו כבר בתקופת ביתה כידוע, אז משום התארכות הגלות והאיסורים, אז אפילו חס וחלילה שאין לנו, שאינם צדיקים ואינם כוסים לדבר גאולה, אז יצאו בזכות האיסורים. על הלימוד, על הדיבור, ויצא חינם, אין כסף, הפירוש הגם שלא יהיה בידם לא תורה ולא מצוות, ואפילו לא יחשפו לדבר גאולה, יצאו ויגאלו, כי איסוריה הספיקו לה לפדיונה. מדובר על עמה, עברייה. אז אנחנו רואים שיש פה דברים ברורים של האורך הקדוש, שהאיסורים ואורך הגלות הם מחפרים, ובזכות זה נצא אפילו כבן, גאולת בן, מה שנקרא, גאולת זכר, שזה גם בעזרת השם באחישנה. במקום אחר, בפרשת ביאר, אומר הקדוש, אומר האור החיים הקדוש, מצטט מחזל, כי האיסורים והגלות הם תיקון האומה להכשירה, ובאמצעות זה ישיג הקדוש ברוך הוא למצוא כדי גאולת הבית והאומה. ועוד, עד שנת היובל ויצא ביובל ושב לאחוזתו, מדברים על עבד, עברי, כאשר יראה אדון הקדוש ברוך הוא כן בכוח העם לסבול חבלים, עוד ורבו חובותיהם למעלה ראש, ואפס בהם הכוח הסבל,
והימים קרו עד שנת היובל, שהוא זמן מוגבל לגאולה ביתה, ואז יצא ביובל ושב לאחוזתו, כי קץ הגלות ישנו, אפילו יהיו ישראל רשעים גמורים. אז אנחנו רואים פה דברים ברורים של האורחם הקדוש, שהיה ראוי להיות משיח בעצמו. אז ברוך השם שדור הזה זה דור של צדיקים, ודור של לומדי תורה, ודור של חסד ושל צדקה, ברוך השם, והתורה פורצת בכל מקום, בכל עיר, בכל שכונה, בכל רחוב, בכל בית, ומתקיימים שיעורי תורה, וברוך השם, יש הרבה קידושים שמיים פה בארץ ובכל מקום אחר בעולם. בנושא של צדקה, אנחנו יודעים את המשפט, את הפסוק המפורסם, ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה, יש לנו חזרה בתשובה גדולה, והוא מאהבה לקדוש ברוך הוא, אז זה גם עוד דבר אחד. גם כתוב בישעיה, בצדקה תקונני. זאת אומרת, בזכות הצדקה תבוא הגאולה. אז ברוך השם שיש לנו בכל הזרמים, גם בשעות שגרה, בשעות חירום, הרבה הרבה צדקה, הרבה גמילות חסדים, בעזרת השם בזכותם מזכה לגאולה בחסד וברחמים. באשר לגאולה בדין, גם דברים מאוד ברורים של אור החיים הקדוש בפרשת בסוף התורה, בספר מחומש דברים, פרשת וזאת הברכה בדיבור המתחיל איש האלוהים, משה איש האלוהים, הוא אומר דברים שם ברורים בשם חז"ל, כי רק משה רבנו יכול לעמוד בדין בפני הקדוש ברוך הוא, שום אחד לא יכול לעמוד. זאת אומרת שחס וחלילה אם תהיה בדין, אז הגאולה רק למשה רבנו, הוא לא איתנו עכשיו גם, אז מה, לאף אחד? אז גאולה לא תהיה לשום אחד, חס וחלילה חס ושלום? לא, אז ברור שהגאולה יכולה להיות בדין. וככה הדברים שלו, אם יבוא הקדוש ברוך הוא לשב בדין עם אברהם, יצחק ויעקב, אינם יכולים לעמוד בפניו, למדת שכל מה שמועילים הצדיקים במעשיהם, בהתעצמותם בעולם הזה, אינו אלא לזכות ולזכות מכוח הרחמים, אבל בדין לא. כמאמר דוד המלך עליו השלום, אל תבוא במשפט את עבדיך, כי לא יצדק לפניך כל חי. וכאן עוד יהיה כתוב, כי צדיק זה משה רבנו, כן? משה רבנו נתעצם ופעל הטוב, והוא השלם, אפילו בערך הדין הרמוז באלוהים, ואם יבוא השם יתברך לעמוד עמו בדין, יוכל משה רבנו לעמוד בדין, כי הפליא לעשות הטוב והישר. דברים המיוחדים ביותר על משה רבנו, האיש הגדול בעם ישראל, אז ברור שאנחנו חס וחלילה שתהיה גאולה בדין, אלא שהכל יהיה רק בחן וחסד רחמים, כי אף אחד לא יכול לעמוד בדין. הייתי אומר שאולי משום שכולנו כלולים כל ה-60 ריבו במשה רבנו, זה הוא עומד בדין והוא יוצא זכאי, אז אנחנו גם בתוכו, אז אולי נצא זכאי. אז זו אפשרות שגאולה תהיה בדין, רק אם אנחנו כלולים במשה רבנו, מבחינת כל 12 ענפים, שבטייה, אנחנו כלולים במשה רבנו, שהוא דור שהוא 60 ריבו. דבר שני, שאם נלך לפתיח שהתחלתי באשר לאליהו הנביא שמחזיר את כאן כולנו בתשובה שלמה, ואנחנו עושים תשובה מאהבה, אז כולם איתם מורשעים מן הארץ וחטאים עוד אינם. זאת אומרת, איתם חטאים מן הארץ ורשעים עוד אינם. זאת אומרת, ברגע שעושים תשובה ומאהבה, אז כבר אין רשעים וגם החטאים נעלמים. ואם זו תשובה מאהבה בעזרת השם, אז הכל, כל זדונות הופכות לזכויות, אז אפילו עם ישראל יוכל לעמוד בדין. אבל זה לימוד ומתוך סברה, אז בוא נאמר שכל, על סמך כל מה שאמרתי, הגאולה בעזרת השם תהיה בחן וחסד רחמים רבים. אבל לו יצויר שהגאולה בתאריך מאוד שהוא מסוגל, כמו פסח הקרוב, דיברנו על גאולה בפסח תשפ"ג, אנחנו רוצים היום כמובן, ואם לא אז מחר, ואם לא מחר אז מחרתיים. אבל לו יצויר שהגאולה היא בפסח תשפ"ג, בעזרת השם, תאריך שהוא מסוגל, כמו שנאמר, בניסן גרו, בניסן עתידים לגאל. אז מי יתקע לנו כף ומי יש לו עירבון או ביטחון שנגיע לשם? הרי כל יום אנחנו מודיעים להשם שמה שנתת בי תורה היא. ואנחנו מודיעים על כל רגע ורגע שאנחנו נמצאים. אז מי יבטיח לנו להגיע לזה? ולכן אמרו חז"ל שכל הרוצה להינצל מחבלי משיח פשוט יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. זה המתכון המנצח. ופה כל אחד מאיתנו, שיהיה הרבה כל אחד בתחום שדיברנו עליו בסרטון אחר. וכמובן בימינו אחד הדברים החשובים זה עין טובה ולב טוב ולימוד זכות.
על כל אחד, על כל יהודי, יהיה כביכול הרחוק ביותר מהקדוש ברוך הוא, לימוד זכות על כל אחד מעם ישראל, ודאי על כל עם ישראל ועל כל קבוצה בעם ישראל. צריך ללמוד את תומר דבורה ולהבין איך לדבר טוב על כל אחד מעם ישראל. זה יביא לנו את הגאולה, זה אהבה, אחדות ורעות, אהבה בלב ואהבת רעך כמוך, זה יביא לנו את הגאולה. אז אנחנו צריכים להבין שהכל בפה שלנו, בעין שלנו, באוזן שלנו, על כל אחד. והייתי נותן עצה, אם כבר אנחנו רואים מעשים שהם בניגוד לתורה, או מעשים שאנחנו לא מוצאים בינינו, אז נעשה הפרדה ברורה בין העושה לבין המעשה, המעשה הרע. את העושה תמיד נחבק ונשבח ונהלל ונחבק אותו ונתפלא עליו שיעשה תשובה, את האדם עצמו. אבל את המעשה אפשר לגנות, וגם זה בצורה של כל דרכי הדרכי ארץ וכל נתיבותה שלו וכן הלאה. אז הכל צריך לעשות בדרך של ארץ, באיפה שלא צריך לומר. אז לא אומרים גם, אתה יכול בינך לבין עצמך או בינך לבין שבטיך. אז לעשות הפרדה מוחלטת בין עושה למעשה, כל עושה, כל יהודי הוא יהלום יקר של הקדוש ברוך הוא, ונתפלא על כל יהודי שיעשה תשובה יחד איתנו, עושה תשובה ומאהבה לקדוש ברוך הוא, ונזכה לגבי.